נהדר, תודה להרכב המקסים, והנה איתנו עכשיו במטבח איציק שבות, מחבר הספר וו גיטרה. זה מה שמערבל את הזה, נכון? נכון, נכון. הנה, אנחנו משלבים בין מוזיקה לאוכל. לגמרי. שלום, איציק. איזה כיף להיות כאן, תודה. ספר קצת על עצמך. שמי איציק, סיפרתי לתחקירנית שלכם שעבדתי בטלוויזיה רק 18 שנה. רק. כן, ובאחת מהימי צילומים ניגשתי לשף, היה לנו פרסומת למועצת הפירות, צילמנו מנגו, ואמרתי לו, שף, איפה לומדים בצורה מסודרת קונדיטוריה? אני כל הזמן מבשל, אופה, שורף. אומר לי, איציק, אין לך מה ללמוד פה, עשה ישר לחוץ לארץ. אז לקחתי את הטיפ, אחרי 18 שנה, נסעתי לפריז, ולמדתי שם קונדיטוריה ברמות הכי גבוהות. והנה היצירה של מהיום הראשון של הקורונה. מהיום הראשון של הקורונה. מהיום הראשון של הקורונה. כל זה מאדם שפעם היה שורף, אתה אומר. כאילו, נקודת ההתחלה לא הייתה מדהימה. הייתה בסדר גמור יחסית, הרגשתי טוב עם עצמי. זאת אומרת, הפכת לקונדיטור. נכון. מאיזה השראות, מאיזה מטבחים, מאפיות, אתה מביא את זה? בעיקר צרפתיות, אבל גם מסורתיות שלנו. יש כאן מעמולים של סבתא שלי, הקופסה של המעמולים של נונה, שהיא נמצאת כאן באחד העמודים. גם כן השראה, אני זוכר שהייתי מטפס בתור ילד על כיסא, והיא הייתה מקציפה איזה חלבונים או משהו כזה, והייתה נותנת לי יד וזורקת אותי לגינה, אומרת לי, או, עאידה, זוז מפה. בקיצור, כן, זה היה... אז רגע, תסביר לנו את הקשר הישיר מבחינתך בין האוכל למוזיקה. מוזיקה. קודם כל, הרגשתי לפני הרבה מאוד שנים שאני לא יכול להיכנס למטבח בלי מוזיקה ברקע. קודם כל, זה מופעל אוטומטית, ואז באה הצעקה, איציק, תנמיך. אז אני ישר מזנק על זה, מתחיל לאפות ולבשל, וכל הילדים כבר גדלו על האווירה הזאת. אוקיי, אז בעצם בכל עמוד בספר יש QR קוד שמוביל לשיר. לשיר. למשל, החברים פה של האגסים זה Sweet Dreams של יוריתמיקס. נכון, כן, אבל... למה? הסיפור הוא כזה, ב-1931, סלבדור דלי קיבל את ההשראה של הציור האיקוני שהוא צייר, השם של השעונים הנמסים נקרא התמדתו של הזיכרון, הוא קיבל את ההשראה דרך גבינת קממבר שקפחה עליה השמש מהחלון. ונמסה. מייסה אותה, ואז בא לו הצ'קרה לצייר את השעון שהוא יתאהב באשתו לעתיד, את השעה שהוא יתאהב. זה קרה ב-1931, אבל ביוריתמיקס